שלום וברוכים הבאים, מחקר חדש שראה שחיסון ה-RNA כנגד נגיף הקורונה בישראל מראה יעילות גבוהה מאוד. עד עכשיו ידענו שחיסוני ה-RNA שבוצעו במסגרת ניסויים קליניים על ידי חברות פייזר ומודרנה הראו יעילות של 94-95% בניסויים הקליניים עוד לפני שהופץ החיסון. אבל לא היה ברור האם החיסון הזה יהיה יעיל גם באוכלוסייה הכללית בעולם, באופן כללי ובישראל בפרט, בתנאי שדה. במחקר שפורסם על ידי קבוצת חוקרים ישראלית ובריטית בהובלתו של פרופסור רן בליצר ושפורסם בניו אינגלנד ג'ורנל אוף מדיסין, נבדק האם אנשים שחוסנו כנגד נגיף הקורונה במסגרת קופת חולים כללית בישראל, היו מוגנים יותר בפני נגיף הקורונה. המחקר בוצע לאנשים שחוסנו בין ה-20 בדצמבר ל-1 בפברואר, שזה פרק זמן של 43 יום, עד ה-1 בפברואר חוסנו כמיליון וחצי איש במסגרת קופת חולים כללית, ומתוך מספר הזה של מחוסנים, נלקחו כ 600 אלף אנשים שחוסנו, והם הושבו ל 600 אלף אנשים שלא חוסנו באותו פרק זמן, והם היו בעלי אותם מאפיינים דמוגרפיים ורפואיים. אז מה בדקו במחקר הזה? בדקו האם החיסון השפיע על מספר המאומתים, על מספר הסימפטומטים, על מספר המאושפזים, מספר האנשים שחלו במחלה קשה, ועל מספר האנשים שמתו. במחקר החוקרים בדקו את יעילות החיסון בשלושה פרקי זמן שונים. שלושה שבועות לאחר החיסון הראשון, בין השבוע השלישי לרביעי לאחר החיסון הראשון ושבוע לאחר מתן החיסון השני. מה שהחוקרים מצאו זה שכבר שלושה שבועות לאחר מתן החיסון הראשון הייתה עלייה של 46% ביעילות של מניעת הדבקה. שבוע לאחר מכן היעילות הזאת עלתה ל-60% ושבוע לאחר החיסון השני יעילות המניעה כנגד הדבקה הייתה כבר על 92%. כשמסתכלים על מספר האנשים הסימפטומטיים, אחוזים אפילו יותר גבוהים, שלושה שבועות לאחר החיסון הראשון היעילות עמדה על 57%, שבוע לאחר מכן 66%, ושבוע לאחר החיסון השני, 94%. כשאנחנו מסתכלים על מספר המאושפזים, היעילות היא פנטסטית. שלושה שבועות לאחר החיסון הראשון, 74% יעילות במניעת אשפוזים, לאחר מכן, שבוע לאחר מכן, 78%, ושבוע לאחר החיסון השני, 87% יעילות במניעת אשפוזים. מה לגבי יעילות במניעת מחלה חריפה? שלושה שבועות לאחר החיסון הראשון, 62% של יעילות. 80% שבוע לאחר מכן ושבוע לאחר החיסון השני, 92%. מה לגבי מניעת מוות? 72% יעילות במניעת מקרי מוות, שלושה שבועות אחרי החיסון הראשון. שבוע לאחר מכן, היעילות הזאת עלתה ל-84%. במחקר הזה לא היו מספיק נתונים לגבי מידת היעילות במניעת מוות לאחר החיסון השני. עד עכשיו ראינו שהחיסון יעיל במניעת הדבקה, סימפטומים, אשפוזים, מחלה חריפה ומוות כבר אחרי החיסון הראשון. והיעילות הזאת הולכת ועולה ככל שהזמן עובר אחרי החיסון הראשון ובמידה יותר משמעותית לאחר החיסון השני. אבל מה לגבי האוכלוסייה המבוגרת? אנחנו יודעים שהאוכלוסייה המבוגרת הם באופן ספציפי בקורונה הם האוכלוסייה פגיעה. האחוזים המשמעותיים של התמותה נגעו לאוכלוסייה המבוגרת. מצד שני, אנחנו יודעים שמערכת החיסון שלהם פחות יעילה מזו של אנשים צעירים, ועלתה השאלה האם החיסון יהיה אפקטיבי אצלם באותה מידה כמו אצל אנשים צעירים יותר. ואכן, אם אנחנו מסתכלים על שלושה שבועות לאחר החיסון הראשון, אפשר לראות שאנשים שהם צעירים יותר מגיל 69, היעילות של החיסון הייתה יותר גבוהה מזו של אנשים מעל גיל 70. כשמסתכלים על השבוע השלישי עד הרביעי לאחר החיסון הראשון, אפשר לראות שעדיין היעילות של החיסון אצל האנשים צעירים יותר הייתה גבוהה יותר מזו של אנשים מבוגרים. אבל כשמסתכלים על שבוע לאחר החיסון השני, אפשר לראות שיעילות החיסון היא גבוהה מאוד וזהה בין קבוצות הגיל השונות. אז מה למדנו? למדנו שהחיסון יעיל כבר אחרי המנה הראשונה והיעילות הזאת הולכת ועולה עם הזמן ועולה עוד יותר לאחר המנה השנייה. דבר נוסף שלמדנו זה שבעוד שהתגובה של אנשים מבוגרים למנה הראשונה היא איטית, היא משתווה לאחר החיסון השני והיעילות אצלם היא גבוהה כמו אצל אנשים צעירים יותר. המחקר הזה הוא הראשון מסוגו בעולם, זה המחקר המקיף ביותר שבוצע בעולם עד כה לגבי יעילות החיסון, והוא מראה שהחיסון יעיל מאוד. אלה חדשות מעולות. גם לגבי נגיף הקורונה, והן חדשות מעולות גם לגבי זיהומים עתידיים שנוכל לפתח עבורם חיסוני RNA. עד כאן להיום, אלה אולי החדשות הטובות ביותר ששמענו לאחרונה לגבי המלחמה בנגיף הקורונה. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הלייק, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, או לקבל התראות לסרטונים שיוצאים כל שבוע. אז תשמרו על עצמכם ונתראה בסרטון הבא.